כולם בונים סוכה עם סוכות ירושלים. יואו, עמי, החגים בפתח. אין מצב שהשנה אני שוב נתקעת בלי סוכה. מה נעשה? אמא, מה הבעיה? יש את גוגל. נעשה חיפוש קטן. הנה, ניכנס לאתר. וואו, איזה מגניב. כמה מבחר. רגע, ניכנס לסוכה הזאת. סבתא, קומי מהספה, בואי תראי. בשביל לבחור סוכה אתה מקים אותי. מרכיבים את הסוכה בעצמנו. בוא נבחר את הבד. עדיף היקפי, או אולי בחלקים? תבחר לנו בד רב חלונות. אפשר גם תמונה, אמא. בכל דופן ניתן לשים בד אחר. אבא, מה אתה אומר על הסכך? טוב, אני מבצע את ההזמנה. כמה פשוט ונוח, כל ההזמנה מונחת לפניי. אני יכול להדפיס ולהגיע לסוכן הקרוב. או שבעצם אני אשלח את זה למוקד. סוכות ירושלים שלום, מדברת רחלי. שלום. הזמנתך התקבלה באתר. שליח יגיע לביתך תוך מספר ימים. תודה מיידלה. בבקשה וחג שמח. ניקח מהר, סוכה, שלום משפחת רוזנברג, סוכה שלכם הגיעה. סוכות ירושלים, כוכבית 2582, ובאתר 2582.co.il. כמה נעים פה? עד פסח אני לא קמה עכשיו. הצליח לו לעמי שלי.